עוצמים עיניים, כל הילדים עוצמים, כל הילדים עוצמים עיניים, ועכשיו פוקחים. איזה תמונה חסרה? מי יכול לשאול שאלה על התמונה? שאלה שקשורה לתמונה. אריאל. יש בתמונה הזאת גפן? האם יש בתמונה הזאת גפן? כן. משהו שצומח בשדה? צומח בשדה? איזה גפן? כן. איזה תמונה הזאת? זה קשור לחג שבועות. היא קשורה לחג שבועות? כן. של הגפן, נכון? התמונה של המרגלים? של הגפן של יעקב בן דוב. כל הילדים עוצמים עיניים, כל הילדים עוצמים. כל הילדים עוצמים עיניים. ועכשיו פוקחים. שאלה על התמונה. האם בתמונה? יש בית. יש בית? כן. יש בית. שאלה, כן. האם יש שם שביל? האם יש שביל? כן. האם יש שם שדות? כן. לבית הזה יש גג אדום? כן, לבית הזה יש גג אדום. אני חייבת לספר לכם משהו. אני הסתכלתי על התמונות האלה. התבוננתי טוב טוב בתמונות, ופתאום הם הזכירו לי שיר. זה הזכיר, כן, לציפור רעיון. לי לציפור. נמלה קטנה. זה מזכיר לך את השיר נמלה קטנה? כן. איתן? כן, הציפור, כן. כן, הציפור. אתם יודעים? לי דווקא התמונות הזכירו שיר אחר לגמרי, לא מהרעיונות המאוד מאוד יפים שאתם אמרתם. אתם יודעים איזה שיר זה הזכיר לי? אני הבאתי את המילים של השיר כדי שאני לא אשכח. 30 שניות במכונית. לא, דווקא לא את השיר הזה. בשנה. נכון, איך ידעתם? בשנה, בשנה, ונספור ציפורים נודדות. עוד תראה, עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה, בשנה הבאה. בפעילות עם השיר בשנה הבאה של אהוד מנור, אנו עדים לשילוב של תחומי דעת שונים העולים מתוך הטקסט ועל ידי הילדים. העיסוק בשירה בדרך כלל מאופיין בגן הילדים בעיסוק בלחן או בריקוד ולאו דווקא בשפה העולה מן השיר. שירה מאפשרת לנו לחשוף את הילדים למילים ממשלב שפתי גבוה יותר. לדוגמה, ענבים אדומים יבשילו עד הערב ויוגשו צוננים לשולחן, ורוחות רדומים יישאו אל אם הדרך עיתונים ישנים וענן. יש כאן מילים שבשפת היומיום אנחנו פחות משתמשים, ולכן חשוב שהילדים יחשפו אליהן. בפעילות התחברו יחד שני תחומי דעת, אומנות ושפה כמובן. השילוב הזה מאפשר לילדים להתחבר לשיר כל אחד בדרכו, על פי סגנון הלמידה שלו. וזה באמת השיר בשנה הבאה של אהוד מנור, התמונות האלה הזכירו לי. למישהו יש אולי? כן, כן. איזה השערה? מה זה? למה את חושבת שזה הזכיר לי את השיר בשנה הבאה? זהו, תראה, תראה, תראה. מה אתם אומרים? אם אמרו לי שתהיה פעמים בשנה הבאה. ילדים משחקים? תופסת, יכול להיות. למי עוד יש רעיון? תסתכלו עוד על התמונות. בין הבית לבין השדה. בואי, תביאי לרגע את התמונה. דרך התאמת היצירות, הבאת האובייקטים המוחשיים המופיעים בשיר וחקר של אותם אובייקטים, מאפשרת הגננת העמקה במילים ויכולה לראות מה מידת ההבנה של הילדים את המושגים בדרך חווייתית ורלוונטית. ולסיום, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם אנחנו היינו צריכים להוסיף בית לשיר על דברים אחרים שאנחנו אולי מדמיינים, שאנחנו נראה אותם בשנה הבאה. אפשר להיעזר בתמונות וגם אפשר מהדמיון. מה הייתם מוסיפים לשיר? הנה. מה היה? בשנה הבאה, ילדים יעלו לכיתות. יעלו לבית הספר? יש פה תמונה שאת חושבת שמתאימה לזה? כן. הנה. תיתן רגע למאיה לחשוב. עוד משהו שיכול לקרות בשנה הבאה? יש משהו. מה הרעיון שלך? בשנה הבאה, אנשים הם יהיו אבאים. שבשנה הבאה אנשים שהם עדיין לא אבות, הם יהפכו לאבות, שיהיו להם ילדים, תינוקות, אוקיי. חיפוש אחר מילים נוספות המתאימות לשיר, כשהילדים ממציאים בתים משלהם, הוא בעצם קידום מיומנות חשיבה מסדר גבוה יותר. לאחר שהבינו לעומק את השיר ומילותיו, הילדים נדרשים להמציא משלהם. חשוב לתת לילדים את ההזדמנות להמציא מילים או בית משלהם או אפילו רעיון, למרות שלא כל הילדים עדיין מסוגלים לכך. הפעילות נערכת בקבוצה קטנה ולכן לא תיווצר תחושה של חוסר מסוגלות. היכולת של הילדים לחבר בית משלהם לשיר כזה או אחר תלויה ביכולת שלהם להבין את המסר העולה מן השיר. אדומים יבשילו עד הערב ויוגשו צוננים לשולחן, ורוחות רדומים יישאו עליהם הדרך עיתונים ישנים וענן. עוד תראה, עוד
בשנה הבאה.